היי חברים, אני רוצה להראות לכם איך נראה הפחד כשאנחנו באים למכור. הוא בא ככה בכל מיני צורות. בואו נראה איך זה עובד. ירון, מעניינים. חן, זה לא יעבוד לך. חן. ירון, כן. תודה בזה, הוא יגיד לך לא. מה עם העסקה ש... לא מבין מה זה לא. כחודש לתשובה. מה, בכוח, כאן, לבריד, חן, באמת. תשחרר את הלקוח כבר. מה זאת אומרת, אתה מתמהמה? מה יש לכם להתמהמה? אתה צריך פשוט להודות. נכשלת, אתה פשוט לא מתאים לעולם הזה, לעולם של המחירות. לא, לא לך, יש פה הילדה שלי. צריך להיות עובד סוציאלי או משהו כזה. מה, אתם לא בטוחים שזו עסקה טובה? אתה לא מרגיש איך הוא דוחה אותך, אתה לא שם לב. אתה לא מבין, כמו ליטל בכיתה ד'. ליטל עוד חטא אותי! היא אמרה שאתה שמן, עם חדשקולים, אתה לא זוכר? לא, ירון, סליחה. לא, זה לא, פשוט... כן, עשיתי דיאטה. מה? אתם לא... אתם תעברו למישהו אחר? אבל אני... טוב, ירון. נתקשר לליטל.